אנחנו בדף ד' עמוד א', באמצע העמוד. אבא רבה יהיה אומר את הגמרא. אבא רבה יהיה אי ככה ייצור בה מרבנן. באמצע העמוד. אבא רבה יהיה. אי כך הייצור בה מרבנן. לא לפתח בעידני. באורת הזה כלסר. דנגיה הרבה שר. דילמה. משחד יש מעבר. ואת אלי נוע ממצווה. אבא רבי, באמצע העמוד, איפה שיש תוספות על המזכיר לבדוק, קצת מתחת זה, זה חמש שורות. ואיזה עמוד זה? דלת? דלת עמוד א'. אמר רבי, אומר את הגמרא, אתמול למדנו שזמן הבדיקה של בדיקת חמץ זה בליל י"ד בניסן, כיוון שזה שעה שבני אדם מצויים בבתים ואור הנר יפה לבדיקה. שני תנאים אמרנו, גם בגלל שבני אדם מצויים בבתיהם בלילה, ביום זה זמן שאנשים לא מצויים בבתים, אנשים עסוקים בהכנות לחג, צריכים ללכת, לקנות דברים, לחזור. ודבר שני, שאור הנר יפה לבדיקה. יש עניין לעשות את הבדיקת חמץ. יש עניין לעשות את הבדיקת חמץ בנר, דווקא, כמו שלמדנו אתמול, כיוון שצריך לעשות חיפוש, והגמרא אומרת, לומדים גזרה שווה חיפוש מחיפוש, שכאן כתוב ויחפש בגדול החל ובקטון קילה, ובפסוק אחר כתוב בעת ההיא אחפש את ירושלים בנרות. אז מכאן אנחנו לומדים שחיפוש זה על ידי נרות, אנחנו צריכים לחפש את החמץ. אז מזה הגמרא למדה. שם עליה בשבת ביום, לא? מה? שמשבתים עליה בשבת ביום. איפה? משבתים. החל בגדול הוא... כן, אבל שם לא מוזכר נר. כן, אתה עושה השוואה בין חיפוש נר לחיפוש... לא מוקשים על גדרה שווה. למדנו מציאה ממציאה ומציאה מחיפוש וחיפוש מחיפוש. בסדר, בוודאי שזה אסמכתא. או ששבת בבוקר נדרש. תוספות שואלת, מוספות. בסדר, אחרי שלמדנו מציאה, כתוב שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם, וכתוב וימצא הגביע באמתחת בנימין, וימצא, ואיך הוא נמצא? על ידי חיפוש. אז כבר לומדים חיפוש מחיפוש. בסדר, זה אסמכתא, זה לא... אור הנר, איפה לבדיקה? הגמרא אמרה שצריך לבדוק חמץ בגלל שגזרה שווה. יש לנו גזרת הכתוב. אבל למה שהאור הנר יפה לבדיקה? לא, כנראה שלאחרונים ולסדקים אור הנר יפה לבדיקה יותר. אז אחרי שלמדנו אתמול, אור הנר יפה לבדיקה, זה זמן שאנשים נמצאים בבתים, אז עכשיו בא אביי ואומר, אי כך. אמר אביי, אי כך, היי צורבא מרבנן, לא לפתח בעידני באורתא דקלסר, דנגהי הרבה שר. זאת אומרת, תלמיד חכם, בליל י"ד לא יתחיל ללמוד שמגיע הזמן בדיקת חמץ. למה? דילמה משכה לשמעתה ואתלי ימנוע ממצווה. כיוון שעלול להימשך בשמועה שלו, הוא עלול להימשך בלימוד שלו, יהיה טעות בגרסה, יהיה טעות להבין איזה דבר, אז הוא ישכח את עצמו, ישכח את הזמן שלו ויעבור זמן בדיקת חמץ.
גם אם יגיע הזמן בדיקת חמץ, גם אם יגיע הבוקר, אבל יש עניין לבדוק בלילה, בלילה אור הנר יפה לבדיקה. זה לא אותו דבר. כן? ללמוד על הבוקר בלי להגיש. אבל אם לומדים חברותא, יש אפשרות שזה אחד יזכיר לשני. כן, אם לומדים בחברותא, כן. אבל אם לומדים באדם שיושב ולומד לבד, והוא נמשך בשמועה שלו, הוא עסוק, אז הוא כבר שוכח, הוא לא שם לב משהו זה. מספרים על הרב אליושיב, שהוא היה יושב ולומד, ופעם אחת, איזה מוצאי שבת אחד, אני לא יודע אם זה היה אצלו, אצלו יש סיפור דומה, אבל היה סיפור אצל הגאון מצ'בין. הגאון מצ'בין, הוא היה בירושלים. קראו לו רבי דוב וינפלד. הגאון מצ'בין, גאון גדול. אומרים עליו שפעם אחת הוא מוצאי שבת אחד, אז הוא ישב ללמוד. ישב ולמד, הוא לא שם לב, השעות עברו, והגיע אור הבוקר, והגיע הזמן לצחמה. אז מישהו בא ודפק, ורצה כבוד הרב, לא שמת לב, הגיע הזמן. אז הוא ככה התנער מהסוגיה שלו, וחשב שהוא בא לשאול אותו שאלה. אומר לו, כן, אבל למה אתה בא בשעה כזאת מאוחרת בלילה? בסדר, אני מסכים, אתה בוא לשאול שאלות, אבל למה בשעה כזאת מאוחרת? הוא לא יודע שהלילה עבר. אבל אלה גדולי ישראל, כשהם היו יושבים ולומדים, אז הוא לא מרגיש איך הזמן עובר, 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 עובר. מגיע הבוקר. ככה זה. זה השאיפה, זה היעד, מה שאנחנו צריכים לשאוף. לא אמרתי שהדברי התורה והברכות ידעים נשמעת יעקב בן חוטה למשפחת שועה. וגם אפשר? כן, זה אבא שלו? כן. אלה נשמעת ישראל בן לואיניה. בן לואיניה. טוב, אומרת הגמרא. הגמרא מביאה עכשיו ספק בדין בדיקת חמץ. באו מיניה מרב נחמן בר יצחק. שאלו את רב נחמן בר יצחק, המזכיר בית לחברו ב-14, על מי לבדוק? על המזכיר לבדוק? דחמירא דידהו? או דילמא על הסוחר לבדוק? דאיסורא ברשותי קאי, אדם שמזכיר בית לא פחות ולא יותר, בליל י"ד לחודש. תאריך חתימת החוזה, תאריך הכניסה לבית, בליל י"ד בניסן. השאלה היא, מי צריך לבדוק את החמץ? חובת הבדיקה היא על המזכיר לבדוק, כיוון שגם אם יש חמץ בבית, של מי החמץ הזה? של בעל המזכיר. של בעל הבית. אני עוד לא גרתי בבית. עכשיו אני נכנס לגור. אז אני נכנס לגור, ויש שם ביסקוויטים, או גלחים, שהם לא שלי. או שאני אגיד, אחרי הכל, אבל אצל מי זה יהיה? ברשותו של מי זה יהיה? ברשותך. מי הולך לגור שם בבית? המזכיר או הסוחר? הסוחר? אז נכון, זה ביסקוויטים של המזכיר, אבל לא יראה לך חמץ, ולא יראה לך שלי. אז נכון שהגמרא למדה, נכון שכבר הזכרנו מה שהגמרא אומרת בדף ה', שלא יראה לך חמץ שלך היא, אתה רואה, אבל הגמרא שם אומרת, אתה רואה של גויים, של אחרים, ושל גבוה, אבל אם זה של יהודי אחר שהוא נמצא אצלך, מי אמר שזה מותר? אם זה של הקדש, אז זה מופקע מרשותך, אסור לך ליהנות מזה. אם זה של גוי, גוי לא מצווה בכלל על מה לראה ומה להימצא. אבל אם זה של יהודי כמוך, אז הוא מצווה כמוך על ביור חמץ. אז אסור לך שיהיה ברשותך, אחרת לא היינו צריכים לעשות מכירת חמץ. הייתי הולך אליך, אז יש לי קופסת ביסקוויטים, אני שם אצלך את החמץ בשבעת ימים, אתה תביא לי את החמלת רוגל, הכנסה החלפות. זה יהיה אצלי בבית, זה יהיה אצלך. אחרי פסח נעשה מה משתלם, אולי עדיף שזה יישאר אצלי, זה יישאר אצלך, אבל אין כזה דבר. לא יראה לך חמץ, לא יראה לך שיעור, גם אם זה לא שלך, אבל זה של יהודי אחר, אסור לך שזה יהיה ברשותך. אלא אם כן זה של גוי. אני לא מזכיר גוי. אבל אם זה של גוי. מזכיר לגוי? ויש לך חמץ שלך אצלו?
חמץ שלך אצל גוי. אין בעיה. אבל לא מכרתי לו את החמץ. אתה לא מכרתי לו את החמץ. עוזים שלך, הלך לך לדבר עליו פסח נגמר? לא, זאת אומרת, הבית אצל הגוי, כי הוא משקל את זה. לא, לא משנה, זה שלך. הוא אין לו איסור להשאות את זה אצלו, אבל... חמץ הוא שלך. חמץ של ישראל. בסדר, החמץ שלו. הוא אוהב את החמץ של פסח. אני אוהב, בוא נגיד, שתהיה לפרש. אחד אחד. אני אתן לי את זה, תזכה לגבי. החמץ הוא שלך, רק הוא נמצא אצלו. בואי שאלת השאלה כרגע שאני אשכח. בפסח זה בבעלותך? בפסח זה לא בבעלותי. למה לא בבעלותך? לא, ברגע שזה אצל הגוי נמצא. כל רגע שזה בבית הוא עושה מה שהוא רוצה. כן? אם הוא יחד מזה, אתה לא תגיד לו כלום? לא. למה לא? נזכרת את הבית, עם הדברים האלה. נזכרת. אה, כן, שוב? איתה מרוב ביסקי של 300 שקל בגללו? אה? מה אני אעשה? לא נזכרת. נזכרת, זה מתוך עסקה. מתוך שחיכה. אני קורא לזה מתוך, לא מתוך ידיעה שזה יש שם משהו. נזכרת על הבית עם ביסקוויטים. לצורך העניין, אחר כך נזכרת... ביסקוויטים שייכים למי? לי. ליהודי. ליהודי. אבל הוא לא יודע שם שם. מה ששכחת זה לא עוזר לי, זה לא מפקיע את זה ברשותך. אם הפקרת אותה, משהו אחר. הפקרת, הפקרת, אבל לא הפקרת. אבל אם נשאר לך עדיין. הרי החגבי לך לשכה, נכון? יש, זהו. אני רציתי לשאול שאלה יותר קשה. אני מכנתי לערבי סחורה מסוימת, ואחרי פסח הוא אמר לי, תשמע, לא מתאימה לסחורה אותי. נו, זה הבחירה. זה הבחירה שעושים. מכרת לו את זה? מכרת לו את זה, כן. מכרת, תודה שלו. היה... בפסח זה היה שלו. זה מה שאנחנו עושים היום. זה מה שעושים. זה היה אמיתי. שלו זה היה אמיתי. בלי קומבינה, אתה יודע אם קומבינה. לא, זה לא היה קומבינה. צריך זה לא היה קומבינה. זה גמרא מסתפקת. אדם שמזכיר בית לחברו ביהודה, מי צריך לבדוק? המזכיר או הסוחר? אומרת הגמרא, תא שמע, יש לי ראיה בהלכות מזוזה. תא שמע, המזכיר בית לחברו על הסוחר לעשות לו מזוזה. אדם שמזכיר בית לחברו, התורה אומרת שכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, כמובן מזכיר בית ליהודי, אמרנו לחברו, אין גוי שהוא חבר שלו, הלכה בידוע שעשיו שונא ליעקב. הלכה בידוע שעשיו שונא ליעקב. ולמה אומרים הלכה? ולמה אומרים הלכה? אז בואו נשמעו דבר יפה, אני שמעתי זה לפני הרבה שנים, מהרב סופר, רב הרב חיים סופר בירושלים. הוא אמר כך, הרי יש הלכה, זה גמרא במסכת בבא מציע, אם אני לא טועה בדף י"ד, הגמרא אומרת שמביאה מחלוקת רבי שמעון וחכמים. כתוב לא יחבול ריחיים ברכב, לא יחבול ריחיים ברכב, כי נפש הוא חובל. אסור לאדם לקחת משקול. אם אדם חייב לך, אדם שחייב לך כסף, חייב לך 1,000 שקל, אתה רוצה לקחת משקול. אסור לך לקחת משקול שהוא ימי מחייתו, שבזה הוא משתמש, שזה הנפש שלו. לא יצוין שהבן אדם הזה עובד בריחיים, הוא עובד ברחיים, טוחן קמח, אז אתה תבוא ותגיד לו, אני לוקח לך את הרחיים שלך, אסור לך, לא יחבול רחיים ברכב, כי נפש הוא חובל. אתה חובל את נפש, נפש זה כאילו, אתה לוקח לו את הפרנסה שלו. לא יחבול רחיים ורחם. לא יחבול רחיים ורחם, כי נפש הוא חובל. אבל אני לא מציע. לא, זה בדף קופית ג'
לא ירח עבור לחיים ברחם. מה לא קורה? מי המסכיר לרחם? מי המסכיר לרחם? זה משנה בקוף תטווה, נכון, כמו שאמרנו. המשנה אומרת ככה. כתוב בתורה לא תחבוט, תודה. לא תחבוט בגד אלמנה. לא תחבוט בגד אלמנה. אסור לחבול בגד אלמנה. מה זה לחבול בגד אלמנה? לקחת משקול, בגד של אלמנה. גם של סתם בן אדם. לא, סתם בן אדם. אם זה מה שיש לו. בבוקר. אפשר שהילדים יש לו שם? בבוקר, אתה נותן לו את ה... אתה לוקח ממנו את הכסות של ה... את הפיג'אמה. בלילה, אתה נותן לו את הכסות של ה... אתה לוקח ממנו את הכסות של היום. במשך היום, הוא לא צריך את הפיג'אמה, אז אתה לוקח ממנו את הפיג'אמה שלו, אתה לוקח ממנו את הפוך. בלילה, אז הוא לא צריך את הבגדים של היום, הוא לא צריך את הבגדים של היום. אז למחרת בבוקר, אחרי שהוא יוצא לעבודה, הוא יביא את הפיג'אמה שלך, תקבל את הבגדים. ככה וכן על זה הדרך. עד בוא השמש. באלמנה, לא תחבול בגד אלמנה. אסור לחבול בגד אלמנה. אסור לקחת משקול בגד שהוא של אלמנה. אומרת הגמרא, מה יהיה אם זה אלמנה שהיא עשירה? יש לה כסף. מותר לקחת ממנה את הבגדים? לא. או לא, בתור משקול? זה לא חלוקה. אומרת הגמרא, סתם ישנה אלמנה, בין שהיא ענייה, בין שהיא עשירה, אין ממשקלים אותה. שנאמר לא תחבול בגד אלמנה. אומר לנו מצוין העשי, מחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון, לדעת רבי יהודה, אלמנה, בין שהיא ענייה, בין שהיא עשירה, לא ממשכנים אותה. ולדעת רבי שמעון, עשירה ממשכנים אותה, ענייה אין ממשכנים אותה. למה? שאתה חייב להחזיר לה, ואתה מסיעה שם רע משכנותיה. אתה גורם לה שיהיה לה שם רע, מה קרה, לקחים לה את המשכורת? אין לה כסף, נכון? אז היא בעייתית, היא לא מחזירה, היא לוקחת הלוואה ולא מחזירה, צריך לקחת לה את הבגדים שלה. אז פעם הבאה שהיא תרצה 100 שקל בשביל לקנות לחם וחלב במכולת, אז לא ירצו לתת לה. אתה מסיעה שם רע בשכנותיה. אתה גורם לה שם רע. אבל לדעת רבי שמעון, לא. למה התורה אמרה שאסור לקחת בגד, לא תחבול בגד אלמנה? בגלל שזה הבגדים שלה, אבל אם היא עשירה, אז מה הבעיה? היא עשירה, יש לה כסף. זה נקרא רבי שמעון, דריש טעם הדקרא. רבי שמעון דורש את הטעם של הפסוק. הוא לא תופס את הפסוק כגזרת הכתוב. הוא אומר, רגע, למה התורה אמרה ככה? התורה אמרה בשביל שלא יהיה לשם רע, אל תדאג לה, היא עשירה. אנשים מחפשים לעשות עסקאות עם העשירה הזאת. זה לא קשור. זה לא עשירה. זה לא עשירה. זה עשיר לא מייצר. לא יודע עשירה. איך? אנשים שלא מכירים אותה. אם שהאדמנה לא יודעת, עשירה לא עשירה. יגידו, אבל התורה אמרה. רואים? בדרך כלל עשירים יודעים עליהם שם עשירים. כן, אבל אם אתה אומר השמרה, כי נגיד אם אין לה כסף, היא לא התחתנו איתה. נבוא יגיד, היא לא מחזירה לזה. יהודה את הארמונות איפה שהיא גרה, אז יבינו. גם אם היא מסכימה. אז אם היא מסכימה. לא קשור למסכימים, לא מוכן להסכימה. מותר לחבול או לא.
בדרך כלל כשלוקחים משקול, זה בעל כוחו, זה לא ברצון. לא בסדר. יש פה שאלה. זה כבוד גדול בשבילו. בוא נקרא שנייה, לפני השאלה, נגמור את הנושא של רבי שמעון, ואז נשמע מה אתה שואל. טוב, לא, שואל כאילו למה בכלל השירה צריכה למה ש... כן. היא לקחה הלוואה, רצתה לקנות איזה רכב, רכב חדש. כן. לקחה הלוואה 50,000 שקל, אומרים לו, תנו לי משכון. אבל ברכב חדש לא יגיע לראש הבנים, מצד הפנים. למה? יש לו בגדים, כמו הוא, יש לו בגדים משובצים ביהלומים. לדוגמה, התורה אמרה לא תחבול בגד אלמנה. התורה לא כתבה עשירה, ענייה. זה רק בגד? בגד. בא רבי יהודה ואומר, אלמנה בין ענייה בין עשירה לא לוקחים משכון. אבל רבי שמעון... משכון בכלל לא? לא, בגד. רבי שמעון דורש את הטעם של הפסוק. כל מה שהתורה אמרה, בגלל שהיא ענייה, תגורם לשם רע, יגידו לו, היא לא נותנת כסף, עזור, אבל תיתן לה. אבל אם זה עשירה, אין בעיה, תקבל. אבל אולי מדובר רק על בגד, ולא על דברים אחרים. בגד, אמרתי, לא תחבול בגד אלמנה, אתה רואה, הקפיד על בגד. רק בגד? בגד. אז למה בגד? לא תחבול בגד אלמנה. כי זה מה שנשאר לה. היופי של האישה, זה הבגדים שלה. אז מה יש לה? עוד אחר, השאר הכל שפיות. פעם לא יהיה. על כל? על כל פעמים. רבי שמעון זה נקרא, רבי שמעון, הגמרא מביאה אותו בכמה מקומות. רבי שמעון דריש טעמה דקרא. רבי שמעון דורש את הטעם של הפסוק. והוא אומר, כל מה שהתורה אמרה זה בגלל שאתה גורם לככה, כשאין את הבעיה הזאת, אז מותר. זה מה שהמשנה אומרת בבבא מציעא, בקוף תתוו, וזה גם גמרא במסכת קידושין, הגמרא מביאה את אותו רבי שמעון, אז אותו מספר זהות של רבי שמעון. רבי שמעון בדף כ' עמוד ב', גם כן, אותו הדבר. בעניינים אחרים, רבי שמעון דריש טעמה דקרא. כאן, רבי שמעון אומר, הלכה בידוע שעשיו שונא ליעקב. זאת אומרת, גם אני רבי שמעון, שבדרך כלל אני משתנה לפי המציאות, ואני אומר, אם היא עשירה, אז כן, אז אפשר. כאן אני אומר לך, הלכה, הלכה למשה מסיני, בידוע עשיו שונא ליעקב. אל תחשוב שעשיו אוהב אותך. אל תחשוב. עשיו שונא ליעקב, הוא שונא אותך שנאת מוות. לעשות עסק עם גוי, זה כמו לעשות עסק עם נחש. הוא עושה את השיקולים שלו ואת האינטרסים שלו. ברגע שהוא יהיה שלא מתאים לו, אתה אפס בשבילו. ככה, הלכה בידוע שעשיו שונא ליעקב. בוא נחפש אוהבים יותר טובים. אז איך זה מתקשר לרון? לבגד לא, אמרתי שרבי שמעון הרי אומר שבמקום שיש טעם אז הוא משנה את ההלכה לפי הטעם של הפסוק, אבל כאן לגבי שנאה אז הוא אומר הלכה בידוע עשיו שונא ליעקב. תדע לך, הגויים שונאים את היהודים. גם אם נראה לך שהגוי אוהב אותך, הוא אוהב את עצמו, הוא לא אוהב אותך. בדוק, בדוק. איך? זה בדוק מה שאתה אומר. בדוק ומנושא. וואו, הציבור כבר יודעים מה זה בדוק ומנושא. אתה קיבל ישראל. אבל יש לך מקום שמור. בסדר, אז בואו נחזור. אז זה כל זה בשביל מה שאמרת מקודם, המזכיר בית לחברו. המזכיר בית לחברו. אז הסופר צריך לעשות מזוזה. אז ברור שמדובר כאן על יהודי ולא גוי, כי כתוב כאן חברו. וגוי הוא לא חבר שלך. המזכיר בית לחברו על הסוחר לעשות לו מזוזה. הסוחר צריך לשים מזוזה בבית. אבל בוא נדרוש טעם דקרא גם. שמה? אתה טעם מזוז ביתך או בשעריך, אתה מפויה. אומרת הגמרא, אז רגע. בסדר, טוב, אתה אומר טוב. אומרת הגמרא, מה הראיה שאנחנו רוצים להביא? מה הראיה שאנחנו רוצים להביא? האחריות היא על מי שמשגר. שהאחריות היא על מי שגר בבית. אז כמו שלגבי חיוב מזוזה, הסוחר צריך לשים מזוזה בבית, אז גם לגבי בדיקת חמץ, אם אדם שכר בית ב-י"ד בניסן, אז הסוחר צריך לבדוק. גם אם יש שם חמץ, גם אם יש שם ביסקוויטים, או אפילו אין שם. אבל מי צריך לבדוק את הבית, הסוחר או המזכיר? הסוחר, כמו מזוזה. י"ד זה היה לבדיקה. ליל י"ד, מי ליל י"ד ואילך. זה לא לבדיקה, זה לא לפנות בוקר, י"ד.
תכף נראה אם הוא שכר בית והבעל הבית לא נמצא פה. אני לא יודע אם הוא בדק כבר או לא בדק. צריך לבדוק שוב פעם או לא. תכף נראה. אומרת הגמרא, אתה אמר רב לשרשיה מזוזה חוות הדרי. אך הבאי, זה לא ראיה לגבי מזוזה. לגבי מזוזה התורה אומרת, וכתבתם על מזוזות ביתך, אל תקרב ביתך, אלא ביאתך. מי שבא לבית, כתבתם על מזוזות ביתך, ביאתך לבית. מי שבא לבית, הוא צריך לכתוב את המזוזה. הוא צריך להתקין את המזוזה. לכן שם הסוחר צריך לשים את המזוזה. כי אתה אומר, מי פה בא, מגיע לבית? הסוחר או המזכיר? הסוחר. המזכיר איננו, המזכיר נמצא בבית שלו, כבודו במקומו מונח. וגם, המזוזה הרי היא באה לשמירה על הבית. מי צריך את השמירה? הסוחר או המזכיר? סוחר. סוחר, אז אתה סוחר, עם כל הכבוד לך, תשים מזוזות. אבל לגבי בדיקת חמץ, מי אמר? מי אמר שהסוחר צריך לכתוב לעשות את הבדיקת חמץ? הוא גר בבית. הוא גר בבית, נכון. אבל של מי החמץ? מי יעבור בבעל יראה ובעל ימצא? יש סוחר? לא. והמזכיר לא יעבור? לא. זה לא שלו? ממחר זה כבר לא שלו. מחר גם לא. למה זה לא שלו? מה? מצוין, אני לפני בדיקת חמץ, אני אביא את כל הקרטון שלי עם החמץ, אני אשים אותו אצלך. זה לא? מסכים? מה? אני לא מזכיר לך. לא, לא. שהוא הזכיר את הבית, הזכיר עם החמץ? כשאני מניח אצלך חמץ, אני עובר על החמץ, זה ברשותי. הוא לא אותו דבר, עכשיו הוא הזכיר לו את הבית. הוא ברשותך? הבית כבר לא ברשותי, אני יכול להיכנס לבית הזה לקחת מה שאני רוצה עכשיו, הזכרתי לו את הבית, אני יכול להיכנס לבית כשאני רוצה? לא יכול. בלילה, הוא לא אמין לי בלילה, אני יכול להיכנס לבית. אני שייתי שם חמץ, הזכרתי לו את הבית. של מי החמץ?